השנה 1965, יש פילוג במפלגת העבודה, בן גוריון מקים מפלגה אחרת בשם רפי, חשיבת פועלי ישראל, ומצטרפים אליו מי שתמך בו, ביניהם טדי קולק, אז הוא היה מנכ"ל משרד ראש הממשלה, אני הייתי מזכיר ראש הממשלה, מנהל הלשכה שלו, והנה צריכים לבחור גם מועמד לראשות עיריית ירושלים, זו נקודה חשובה, תפקיד חשוב, ובאופן טבעי חשבנו על טדי קולק, איש שעשה כל כך הרבה בשביל ירושלים עוד לפני כשהיה מנכ"ל, ענייני תיירות, עניינים של גנים לאומיים, וידו בכל, אבל הוא איננו רוצה יותר, הוא עומד לעזוב, ללכת לאיזה חברה מדרום אפריקה, אני אומר, גייסנו בן גוריון, קרא לו, וניסה לשכנע אותו, ולא הצליח. אז במוצא האחרון, אז שמעון פרס מזכיר המפלגה הזאת החדשה, משה דיין ואנוכי, החלטנו להיפגש איתו, ולנסות לשכנע אותו. אבל אפשר למצוא אותו, וזה דחוף, כי למחרת צריכים להגיש רשימה לוועדת הבחירות. והוא יוצא מירושלים, ואנחנו בודקים, נודע לנו, עשינו מודיעין, התברר שהוא בדרכו לאנגב, לקיבוץ, היה בסוכות. אז הוא את הסוכות מברא באנגב, והוא עובר דרך תל אביב, מרון הילטון, יש לו איזה פגישה. הלכנו שלושתנו וערבנו לו. והנה הוא בא ללובי, פתאום רואה את שלושתנו יושבים, אנחנו אומרים, שלום טדי, יש לנו כמה דקות לדבר איתך, אומר, אני יודע מה שאתם רוצים, תעזבו אותי. אמרנו לו, טדי, תקשיב, זה עניין חשוב, זה לא, אחת, אני אומר לו, רגע, יש אפשרות שגם לא תיבחר, מה, אבל חשוב שתעמוד בראש הרשימה, זה, אני לא יודע מה זה להיות ראש עיר, איפה מתעסקתי בזאת, זה כישלון, כי אני מכיר את העזרה שלכם, אני אכשל וזה אשמה שלך, ככה עשה לי. אמרת לו, בסדר, אני מקווה, כי האשמה שלי לא עזר. קם ואמר, אני הלך, והתפזרנו, ופה היה עניין גם אישי, בבני שאם הוא מתמיד בזאת, אז אני שמה בתור. וזה לא היה בדיוק התוכנית שלי, אבל זה גזרה. נפרדנו, ובידיעה שעכשיו צריכים להכין רשימה חדשה, בראש הרשימה אני צריך להיות. למחרת בבוקר, טלפון מוקדם, טדי על הקו, יצחק וברי, תגידי, מה דעתך אם נבחר את פרופסור אנדרי שורקי, שיהיה מספר 2. אנחנו מספר 2 לך, הוא אומר, כן. הוא לא אמר, אני מקבל, אני מסכים. הוא ישר קפץ למספר 2. דיברתי איתו, הוא מסכים. אמרתי לו, יפה מאוד, בשעה טובה, מברך אותך. ככה זה טדי. איש עם רעיון, היא ביצוע במדרגה ראשונה, איננו מבזבז זמן. והכל אכפת לו. וזכתה ירושלים, שהיה לה ראש עיר כזה.